אסף כאן לטקס הזכרה ליקר באדם משה ברנד, המכונה מייק ברנד, הזמר העולמי בן אפרים פישר, שהיום זה פסח. אני אקרא כתי תהילים, אותיות בשם הפרטי, אותיות נשמה, ואף צריך להגיד את הקדיש, כמה מלא רחמים ואחרי זה תראו דברים לכבודו. נכתם לדוד, אומרים אל כתעשיתי בה, אמר לאדוני, אדוני, אתה טובתי בעל עליך, לקדושים אשר בארץ אימה, ואדירי כל חפצי בם. ירבו עצבותם לחרמרו, בעל עשית נסכם מדם, ובעל עשה את שמותם לשפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך קורלי, אבל אם נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי. אברך את אדוני אשר יעצני, אף ללא כיסוני חיליותיי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי מימיני בא למות. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזוב נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת, כדי איני אורח חיים, סוב אשמחות את פניך, לימור, ממינך נצח. שיר המעלות מממקים קראתיך, אדוני, אדוני, שמע וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל כך חנוני. אם עוונות תשמורי אדוני מיעמוד, תמך סליחה למען תברך. הביתי אדוני תפקע נפשי ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, אם אדוני החסד והרבה עם אופדות, הוא יפתה את ישראל מכל עוונותיו. אנחנו נוהגים לומר אותיות שם הפרטי, אותיות שם הפרטי, אותיות נשמה, בתהילים פרק ופרטי שציינים כל האלף, ושם אנחנו מלקטים את האותיות. אז קודם אני אומר אותיות שם הפרטי, משה, מם. אהבתי תורתך כל היום משיחתי, אויביי תחכמני מצוותך, כי לעולם היא לי. מכל מלמדי השכלתי, כדבותיך השיחה לי, מזקנים את בונן, ניגודיך נצרתי, מכל אורך רע, עליתי רגלי למען אשמור דבריך, ממשפטיך לא סרתי, כי אתה הורתני. מן לצודתי כי אמרתך מדבש לפי, ופיקודך את בונן, על כן שנאתי כל אורך שקר. שין, שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי, שש אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואת אהבה, תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך, שלום רב לו בתורתך ואין למו מכשול. סיפרתי לישועתך אדוני ומצוותך עשיתי. שמרה נפשי עדותך בואה ומוד, שמרתי פיקודך ועדותך, כי כל דרכי נגדך. היי. הוריני אדוני דרך חוקך ועצרנה עקב, הבינני ועצרה תורתך. ושמרנה בכל לב, הדריכני בנתיב מצוותך, כי בו חפצתי, פת ליבי אל אדבותך ועל אל בצע, עבר עיניי מראות שווא, בדרכך חייני, הקם לעבדך אמרתך, אשר דירתך, עבר חרפתי אשר יגורתי כמשפטיך טובים, הנה תאהבתי לפיקודך, בצדקתך חייני.
אותיות נשמה, נון שינמי. רק לדבריך עבור לנתיבתי, אני שבאתי והקיימה לשמור משפטי צדקך, נעניתי אדמוד אדוני, חייניכי דבריך, נדבותי רצנה אדוני, ומשפטך למדני, נפשי וחפי תמיד, ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי, ומפיקודך לא טעיתי, נחלתי דבותיך לעולם, כססוני בימה, נתיתי לי בלעשות חוקיך, לעולם עקב. שרים רדפוני חינם, ומדברך פחד ליבי, שש אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רב, שקר שנאתי ואת אהבה, תורתך אהבתי, שבע ביום היללתיך, על משפטי צדקך, שלום רב לבית תורתך ולמו מכשול, סיברתי לישועתך אדוני ומצוותך עשיתי, שמרה נפשי עדותיך בואה ומוד, שמרתי פיקודיך ודותיך, בכל דרכי נגדך. מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי, מאויבי תחכמני מצוותיך כל עולם היא לי, מכל מלמדי השכלתי, כדבותיך שיחה לי, מזה כן אם אתבונן, כי פיקודיך נצרתי, מכל אורך רע, חליתי רגלי למען אשמור דבריך, ממשפטיך נסרתי, כי אתה הורתני, ומענים לצורכי כי אמרתך מדבש לפי, מפיקודיך אתבונן, על כן נסניתי כל אורך שקר, הוריני אדוני דרך חוקיך, ועצרנה עקב, אביני ועצרה תורתך, ואשמרנה בכל לב, אדריכני ונתיב מצוותך, כי בו חפצתי, את ליבי אל אדבותיך ואל בצע, עבר עיניי מראש שווא, בדרכיך חייני, אקים לעבדך אמרתך אשר דירתך, עבר חרפתי אשר יגורתי כמשפטיך טובים, הנה תאהבתי לפיקודיך, בצדקתך חייני, קדיש.